שלום אליכם, אני יוסף ארגדן. לשיעור הרביעי שלנו נלמד משהו קצת יותר מסובך, אבל אל תדאגו, אני אסביר לכם. אנחנו מתחילים. אני קודם כל מרים את העקב בצד ימין ובאותו זמן את האצבע בצד שמאל. אוקיי? זאת אומרת ביחד זה יוצא ככה. אחד. אני חוזר. אחד. אוקיי? ואחר כך אותו דבר בצד השני. זאת אומרת אצבע בצד ימין ועקב למעלה בצד שמאל. ביחד. אחד. אוקיי, הפעם אחד. אני חוזר מהתחלה, אני עושה ימין ושמאל. אחד, שתיים. אחד, שתיים. עכשיו, כשאתם יודעים לעשות את זה, עושים פעם אחת בצד ימין, פעם אחת בצד שמאל, ופעמיים בצד ימין. אוקיי, ככה. אחד, ושתיים, ושלוש, ארבע, ואז אני מחליף, אחד, שתיים, ושלוש, ארבע, ואחד, ושתיים, ושלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. עכשיו שאתם כבר יודעים את זה, בואו ננסה קצת יותר מהר. שלוש, ארבע, אחד ושתיים, שלוש, ארבע, אחד ושתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. בוא נעשה עוד פעם מאחד, שלוש, ארבע, ואחד ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחד, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. תודה רבה, אני מקווה שנהנתם. ונתראה ישוע הבא.